שניתנה במתנה לנשיא טראמפ. היפ-הופ סביבי בזמנים ההם היה נורא מיליטנטי, היה נורא גברי, היה נורא מצ'ואיסטי, ואני התחברתי למקומות קצת יותר חלשים, במרכאות, או קצת יותר אפילו, לא, אין לי בושה להגיד את זה, אולי קצת אפילו יותר נשי. נורא ציפו שוואלה, אם אתה ראפר אתה צריך לשיר שיר כועס על מה שהיה כתוב אתמול בעיתון. ואנחנו באמת, זה הדליק אותנו כאילו למרוד בזה, ולהגיד, הנה, אנחנו כאילו מראים שיש עוד דרך שאפשר להיות ראפר ישראלי. כושר גופני נולד אצלי מהרגע הזה שהבנתי מי אני באמת, ולא לפחד לדבר על זה. אני הראפר החלש הזה שלא עושה כושר, שלא הולך לו, ואמרתי, אני רוצה לעשות כזה בעברית. זהב שחור, הערב, לכאן 11 ובכאן בוקס. הערב כאן באולפן, מורה ליוגה, מנהל תחום משכנתאות ומרצה לעמידה מול קהל יעמדו מול הכוורת שלנו. הם יצטרכו לגייס את כל הידע והמהירות והאסטרטגיה שלהם גם כדי לפצח אותה ולזכות בכסף. תאספו את המשפחה ותהיו כאן בשבע, הכוורת. תקשיבו! מה הסיפור? לא הבנתי. שחלו. מה? אתם צודקים! אני ארצח אותה. לא ביקשתי שום דבר מיוחד, מספיק כזה ככה, הנה אימוג'י של אמן. זה אימוג'י תודה. בומר. הפשוטה, שני, אחרי 4 חתונות. בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות. לאחד מהסוחרים האלה, המשכורת לא מספיקה לשכר הדירה. זיהיתם? אם לא, וויצ'ק, בדיקת סוחרים. אנחנו מכירים את הבית הישראלי ומעצבים רהיטים לחיים עצמם. שומרת הזורק, סיפור אהבה ישראלי. הסימפונית הישראלית ראשון לציון, מינוי אחד, עונה שלמה. תודה שחזרתם אלינו. דוח בגלל רכיבה על קורקינט הוביל תושב תל אביב לפתוח ממש במלחמה נגד העירייה. הבעיה הייתה שהדוח לא נשלח אליו, והוא בכלל לא ידע שנדקות ונמשיך. בואו לאכול את שבוע תל אביב, mother fucker! הייתה לי שערה בקימח. תודה לאל. פיתה בתנור כמו בכלא הצ'צ'ני. זה נראה תפריט מבטיח, זה אולי אפילו מאיים עליי. אוי ואבוי! בואו לאכול איתי. השבוע אחרי החדשות. בכאן 11 ובכאן בוקס. הערב כאן באולפן, מורה ליוגה, מנהל תחום משכנתאות ומרצה לעמידה מול קהל יעמדו מול הכוורת שלנו. הם יצטרכו לגייס את כל הידע והמהירות והאסטרטגיה שלהם גם כדי לפצח אותה ולזכות בכסף. תאספו את המשפחה ותהיו כאן בשבע, הכוורת. היפ-הופ סביבי בזמנים ההם היה נורא מיליטנטי, היה נורא גברי, היה נורא מצ'ואיסטי, ואני התחברתי למקומות קצת יותר חלשים. או קצת יותר אפילו, לא, אין לי בושה להגיד את זה, אולי קצת אפילו יותר נשי. נורא ציפו שוואלה, אם אתה ראפר אתה צריך לשיר שיר כועס על מה שהיה כתוב אתמול בעיתון. ואנחנו באמת, זה הדליק אותנו כאילו למרוד בזה, ולהגיד, הנה, אנחנו כאילו מראים שיש עוד דרך שאפשר להיות ראפר ישראלי. כושר גופני נולד אצלי מהרגע הזה שהבנתי מי אני באמת, ולא לפחד לדבר על זה. אני הראפר החלש הזה שלא עושה כושר, שלא הולך לו, ואמרתי, אני רוצה לעשות כזה בעברית. זהב שחור, הערב, לכאן 11 ובכאן בוקס. חדרים שאני הייתי חלק מהם נהיו יותר ויותר בכירים, ואתה פתאום מסתכל ימינה ושמאלה ולא היו מספיק נשים. זה היה ברור לי, אני באה לבנק לאומי לעשות את הקריירה של החיים שלי. אני אומרת לעצמי, לא משנה כמה לא תקבלי, יגיע כן. והכן הזה הגיע. כסף משלהם, סדרה תיעודית חדשה. 50
בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות כל מוביל, בית לנהגות ולנהגים כבר 120 שנה. אנחנו מכירים את הבית הישראלי ומעצבים רהיטים לחיים עצמם. שומרת הזורק, סיפור אהבה ישראלי. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. דונלד טראמפ אוהב מאוד מתנות, והקיץ הוא